הצצה אל מאחורי הקלעים של תהליכי יציאה לאור כאן באולפן של Content on Now TV. אנחנו זוכים לארח איתנו בסדרה של שיחות לפי ההתקדמות של הפרקים ייאוש ותקווה, יאיר הירשפלד, דוקטור יאיר הירשפלד, מהשושבינים של הסכם אוסלו, ונעמה קורא, הנכדה. והשרשרת הזאת, שרשרת הלפיד ושרשרת הדורות, המסר, הבמה שלך ונעמה, מה היית רוצה להעביר לה? אני את ה... אני מעביר לה הרבה מאוד דברים, אני חושב. גם את אהבת הארץ, גם המחויבות לבנות הגנה והרתעה, גם התחייבות לבנות מערכת מוסרית, וגם כלים לאקטיביזם פוליטי, אקטיביזם פוליטי חברתי. על מה שהיא תיקח מזה אני לא יודע, וזה היה בסופו של דבר, זה היה הבחירה שלה. מה את היית רוצה לקחת מזה, נעמה? מה את לוקחת מזה כבר, מתוך הרבה שיחות שכתובות פה, שיש פה גם פוליטיקה ואקטואליה, אבל גם משהו מאוד אישי בין סבא לנכדה בספר. תראה, הוא לא נתן לי הוראות. איך לי... אז אני לא יכולה להגיד, את זה אני לוקחת, את זה אני לא לוקחת, אבל אני מקווה שבהמשך הדרך שלי, אז אני אזכר בדברים שסבא אמר, או דברים שלמדתי ממנו. ואולי זה כן משהו שיעזור לי להתקדם ולהגיע לדברים. ויש גם משפט אחד ככה שנמצא בתוך השיחות, והוא משפט שאביך היה מצטט מדווקא מז'בוטינסקי, וזה ההבטחה הזאת לארץ זבת חלב ודבש, אבל לא בהכרח כמו שהדימוי אומר. למה אתה מתכוון כשאתה מצטט אותו? א', אבי סיפר את זה בקונגרס דאץ', וזה מאוד מרשים בקונגרס דאץ', ז'בוטינסקי בקונגרס דאץ', אבל... אני מתכוון לבעצם שבכל מאבק, כל מאבק יש תקווה, כל מאבק שיש פה תקווה מביא לכישלונות וכישלונות לייאוש, והכישלונות, אם אתה לא נכנע, מביאים לתקווה חדשה ולפריצות דרך. ונורא חשוב לעמוד באתגר הזה, לעבור את השלבים האלה של תקווה, כישלון, ייאוש, תקווה, פריצת דרך, בהמשך יותר טוב. יאיר הירשפלד, דוקטור יאיר הירשפלד, משושביני הסכם אוסלו, ונעמה קורא, הנכדה, שבלי מדריך סדור כבר יש דברים שלוקחת, וכבר יש דברים שלאורך עשרות השנים הבאות, תיקח ותבחר בעברת השרביט הזאת של הספר החדש אל בני הדור הבא. תודה רבה מאוד לשניכם. תודה רבה. גם לכם יש שאלות, הערות, מחשבות, הזמנות, בקשות, מוזמנים דרך כל תהליכי המדיה החברתית, דרך קריאה בין עמודי הספר, לבוא, להקליק, להגיב, לשתף ולהיות חלק מקהילת הקוראים. ייאוש ותקווה, ישראל והמזרח התיכון אחרי אוסלו, דין וחשבון אישי. תודה רבה לכם.